דאיה, דנן דה פייריק, דלץ דה פייריק ומסכס בוכס. זוג דאיה עם משנה. הוא רואה מוקויים שנעשים בו עם ניסים לישראל. איינר וסרזי דיפלצר, אבי איסו פסיר ניסים הכלל ישראל ודגמור את שפי דגים. דגמורויס, מבורס הים, מבורס הירדן וכדוימה. אוי מרדיו זום בוריך, פשטי צח מדלויקי ממלך אוילום, שאוסו ניסים להביסייני במוקוים הזה. אינוי באינר זה את מוקוים שנקרו ממני אבי לזורי, אוי מר בוריך שאוקה אבי לזורי מארצני. על הזיקים, זיקים, דגימור השפי דרזום, הדוסיס הקויחוב, שוויט, מוסיקים תויס עזוים איסי יוירה, אין דהימד. ועל הזבויס, דוסי רעידת אדמה, ועם האוכל זה נדיגימורי, ועל הרעומים, דינר, ועל הריחו איזה שטר כבינטן, ועל הברוקים, די דינר, די בליצן, אוי מרובדי על הסוכמן בוריך, שכויכו יגברוסה עם מולי אוילום, ועל מאלטוס אפילה אינדרוואטנס, איז מולי אוילום. על אורים, ועל הגבויס, וסיס אפס אקסטר, גרויסה, מאיך די כברג, ועל הימים, ועל הנהורויס, ועל המדבורויס, אוי מר בוריך, אוי סי מסה ברישיס. רבי דוי מרבי דזוטו רויס היום הגודויל, אוי מר זוטו בוריך, שאוסו אס היום הגודויל, אובר איש תהיה דמול, בזמן שרויי יפוקה ונזטוס איימול אין, ונגמור הזוט איימול אין דרי סיקטי. על הקשומים, ועל פסוירויס טויבויס, אוי מר בוריך, הטוי והמתי. על פסוירויס רויס, אוי מר בוריך, די נאמס. בונו בייס חודוש, וקונו קיילים חדושים, אוי מר בוריך שחיוני וקימוני וגיוני להזמן הזה. נוח הדין זוגדי משנה מבוריך עלו רו מעין עלו תויבו, אוי בסידו יצ ערו, ושפייטר בצחוס עוז ועזן הסידו בינם התויבו, איז יצ זוגתר דיינו אמס, ועל התויבו מהינו רו, אוי ביצ יוס התויבו שפייטר ותוזיין בעצם ערו, איז זוגתר יצ, התויבו המייטי, תוספייטר מקיק לפי יצ. לא חזר זוגדים משתי צויק לשאובר או באזנבוס שם נשיין הרי זה תפילה שוב די משתגיד הדיגמה אוי סו אישתוי מייברץ ואוי מרי רוצוי שתהילת אישתי זוכור הרי זה תפילה שוב תפילה שוב אז אישתוי מייברס אוי ובו בדרך אמן שגייתי דרווייגנס ושומע כוי צמוך ובויר ואוי מרי רוצוי שלא יתהי בסויר בייסי הרי זה תפילה שוב ועל עוד הרידוס דו עוד הרנישת. הנכנס לכך, אין הגיית הרן, השתות הרן, מספלל שתיים, איזה מספלל צווי תפילס, אחז בכניסוסוי, ואחז בציוסוי. ונאזי אומר ארבע, שתיים בכניסוסוי, שתיים בציוסוי. ווסיני צווי, צווי, לא ישנו ידוע על שאובר, וצויק על אוסין, לא סמיית, אז בהריינגן השתות, בית ארבע קושר, זה לא תקם הצליח, אז אין צריינגן השתות. אם אז נעריים, בדייק יותר דמי לא שטר, זה זרה נשתות. נזל בזה כבר רויס גאים. הרבה איתה זאת כן אינה רויס גאים. נשמדר דיים, תאורדים, עושה זה רויס גיינגן. זוג דיימור הבאתר. חיים אודום לבורך על הורו, כשם שבבורך על התויבו שנאמר, והוא אבטו את השם הולכחו, בכל לבופכו בגוימר, בכל לבופכו דרשן חזל בשתי יצורכו, בייצר תויב, בייצרו, צמאית מטבעי לבחינס, סיים מתסיר מרע, נסיים את הסייטויים. אם בכל אבשכו, אבין אינו יקרס נאבשכו, אם בכל מוידכו, בכל מומוינכו, דבור אחר, צווי נמשד נוסיטייש בכל מוידכו, בכל מידו, אם מידו שימוידכו, יהיה ידי מידו וספיר צריך מדרסאי מידו טויים וסיים מידו פרוניוס, יזעל אמול, אבי מויד אלוי, מאויד מאויד. שימויד אלכו, אבי מויד אלוי, מימויד מאויד. לא יהיו כאילו דום אזרויש כנגד שער המזרוך. אמן שזה לשפיר וקל אזרויש הקיין עם שער המזרוך ועל דה אלה טויר איני איני נוך דיין נוך צווייטן איז אלה שמחיבן שהיא כנגד בייס קודשי קודושי. לא רדין זאת אם מישהו לא יכונס להר הבייס במקלוי איבמינולוי איבמינדוסוי זה גם איזה סורד גלטל וזאת מדוע אז הקשי נצר איני נוך זכן איבא האבק של רגלו, ולא יעשה ניקאפ על דריו שבח קיצור דרך פינדר הבייס. אירא קיקה לרמן הרויס מקל מוכוי מהמיתור משפיים. כל חויס מי ברוך חויס שבמקדוש,
אוי אוי מריבלין זום עד אוי לא. אומר מי שקילקיל יאמיני ואומרי, אין אוי לא אלו איכו, סינשטו קינלו, סינו ונשטו קינו אוי לא מאבא, הסכיני שיהיה אוי מרים, מינו אוי לא ועד אוי לא, אז כדאי צי מרב מזיין, אז כדאי צי תחי הסמייסים, הסידו מינו אוי לא ועד אוי לא. והסכיני לא חתה כולו מזיין נבין, שיהיה אודום שויה לשלוים חווי רבשם, זום שולה מתנאי בו שסנומן, אגם וסלומל, קנזך וסעוסר, נעזיג הזילזל, אז דמן דבייש בו סנומן, איזלויו דמנן, וסעקובו דבריו איזדפן, ומלון צרוי סיפסיקים, פאקי שולוי ורודפי, שנמר, והנה יש לי טיפוסים, והנה בו יעזבו מבייס לכם, ויאמר לקויצרים, השם אימוכם, או תגיזוק בו יעז, שולה מתנאי בו שסנומן, ויאמר לו, אם תזום צריגם, יהיה מוכרחו השם, ואוי מרס ישתיית אוכל, ונאמר לך עוד גיזוק תפק גידוי, השם אימחו גיבוי רוחוי, ואוי מר אל תומס כזוק נאימחו, ואוי מר איס לאס השם איפיר יותר רוסכו, רב נויס מוי מר, איפיר יותר רוסכו, משם לאס להשם, אפילו עזר נוספיק תויס לכוי רסי אוסר, עמיד אמן דמייבו שסתומה בידם אלס, איס בסר, ועל מרביל איס לאס להשם, איס איפיר יותר רוסכו. אם נורזני נגימור השפייטר, ציבוז דה ונאום דיאה לפסיקים. זוג דיאה נגימורה, מינוע למילה, פימיתה כלר מלאבויס, אז מידה דנקן, אוב דיאה לניסים, אינה זיין הזית דמפלץ, דה פרזום, בוריך שאוסו ניסים וחדוי מה. אומה רבי יוכלו בזוג דומה, קרוש לי נתפוסי. ויומר ישרוי, בוריך השם, אשר יציל, שאני נוגד, הנה המשך, עשרה מיד מצרים, סוי דוי, די נמאי בשנון השוואר בו ידוי, וסוט נסגירה דיבת, ויהיה אינדיאה לפלצר. דיגמור המדייק, ונמישנה, הניסה דה רבים והכינה, הניסה דה יוחיד לא יבה הכינה, נור אוף ניסים ורבים, נור אוף די מזוג מלאברוכה, או בואי סיפסיר את הפסד ניס יוחיד, זוג מלשכים רוכה, פריידי מרובעי גם רסיגמי למנש, דאבי כאוזים בעבר ימינה, אז הפלצטוס גייס. נופל עלי אריה, זאת צריך הרוב גיפה לופם עליי, איסה בגלית ניסה, זאת פסיר מאנס מתאים, ואיצה מנר גרעתי בגיבור בדילאי, אוסי נקמה ידו רובה, והוא מלאי רובה תגמיזו כל אימא, זאת מוטיס לאוסו, יאי נמול בדסוקי מנדי פלץ, זאת בוריך, זאת בינצ'ן, בינצ'ן בוריך שאוסו לינס במוקם הזה, אינו חד הצד אימור אינו חמייסים בדויים אינו זמר ברידר אבינה וקוסים בפסקן הרובס אבי כפין הרובס ייצוך למיין עוד גידור שטווה ועשר איסה עבד לניסות פסירת מטבע נס אין איברלי אין דמיה המיון פי ועשר וישתן עוד גיטרינקן וזים נחוד אינו חמולה וקוסים בריסט תקן דמייחויזו אין שוק פי מייחויזה איבנו ולעלי גמל פריצה אגם וסעסו קוברויים זו פרשי איספר כי להשיס שרו גבל לבנט, אין אולי גבי אידם מוצאות ריקד ברנגן אשתי, אין עשו איזה גירטים את גיבור מפינם גומול. בוריך, או תרם גיזו כימות אל איריסטי כדם איכויזו, בוריך, בוריך שאוסו לנס בגומול, איבה רובס. זה הקופו לזה, כדו חזה פילה הפנס יוחי, דווי יוזו מהברוכה, אין פרדיגי מורה, אני סדר רבים, כי לאלמה לא יפליגה, כי לאלמה, אלה דף מחי ולבריכה. ולענס סבירבים על דף אלה מהחברוכה. או בעניס הדיוחית, איז נור היא, נור דובל ענס, אל הליין איז חי ולבריכה. תולי רבו נורמון גילנטי לברייסי, הוא רואה עם הברויס הירטוס מטבי ימסיף, עם הברויס הירטאין, וסגמן דיניסי ממי אישי אבינין, מהברויס נחל ארנוי מדיגים ורד שם אסבוזיין, אבני על גוביש במוירד בסחוירון את אורן נגימור למאזנו זין ואבן שביקש ליזרויק אוי מלך אבושן על ישמואל ואבן שיושע בולו מוישה בשוב שאוסו ישיע מלחומו באמולייק ואישטוי שלויט וחוי מעשי ריחוי שנבלו במקוי מוי על קילון צוריך שאיתן ידועה בשבח לפני המוקוי זו לימור הזוי מי שלוי מעבור הסיון ואיסי רבוס הנסק ואיני מעבור הסיון מימסים תכסים וששתי דיפוסים והאיבויים בני ישראל בסוי חיו והיבושו. מה בורס הירדם ויסיך אורדם נס תכסים
שתייתי פוסיק וימדי הקויאנים נויסי אורו עם בריז השם ברחובו וסויך הירדן אוכי וכל ישראל אויבים ברחובו אתה שותמי כל הגוי לאבורס הירדן אומר אלו מהבורס נחל ארנוי מוסי דיניסים וסגבני נחל ארנוי מנולון ואיבי סיפה סגבן הנס זו נמרו שתיים דכסים שתיים פוסיק על כן יאומר בספר מלחם איז השם ועזבו אי וסיפו שתיים דורטן עם פוסיק עם המדבור ריבצחו ספר מלחם איז השם שתיים אס ווי וסיפו דרשן לחזל תונמר גילר אס ווי די צווי זי צווי מנש איינון גייס אס אין איינון גייס אב אין זי זה גבי שני מצורים אין דאב מאלכין בסוי מאד ישראל זה ניגן נדרוס מחיץ למח לא יש זה ניגן זה סוף דה צייל ימורי כה בכל בישראל ודאין שקינדר זה להריב יגן זה גיבור קוי ושיין זה להריב דו די המוירי קנני וכדוי מה איז שתי לא תעזו איז עושה מוירו דה המוירים זה קים דה המוירים אין זה היום זה חבלתים די אלה ברק וסידו להם נחל ארנוי וסם רואה עוד אליי לאוי ניקריסה זו מגימח לכר דורט אין דיבר כמי סגבי לכר ותושי בו אין איזה זו בעל תנו אומרי זו מגיזו פסיך כי חולפה איסרו אי אוכה נקטילינם ושאר זה דהי שכירים ולרים הגיינדו ולמערו איזגי פידלך רב איזה ארגי ואומר תצי דהי מורה אז אוי יום בכלל משגיביסט פינדי עם זך ולא יאבי יודה דה אורוים הדה אורוים אבי מזגי קמאי די ישראל הדאו רואים קים בלט אין אר איזגיגן נפר כלל ישראל ואבי ממיך להתירה מקמאי אין גמח אלה ברק או איזגיה אקר גמח גלח סגמור אלס גלח איזקים דאו סאו רואים איז אית בקטורי עד הדודה איז תחצי כלי בין ברק ציזמן איזה גמור מבקבש אין בקטיני זה גמור גארגט ואין לא חסידו מהי, איזה עירי בליט, איזה עריי נלך על ארנוי. יצדיעין לא מגורו לשגימרת, ועל דה בליט, איזה גיבי פילה אינטר, אינך על ארנוי. או בדי צווי מצורים, וזה איזה גיבי ניסוף, זה היום גיזה מסיבר דו בליט. איזכירו זה, ואומרו לישרו אלום זה דצאית, כי הוא זה אס ואוהי, די צווי זה גיקים מחוסי דומה, אום זה גיזה עם דה בליט. דקונופי מבין איתיר וסגי תרוי סימיש ניצוי בר אוסה ואומרי לישרו אלום זה גזו פעלי איש הקינו ואומרי שירה הייני דרסים ואשת הנחולים אשר נוטו לשבס אור ונישן לקביל מויום ביזדו איזבוכס דף נדע